שוקי, כמו שאמרת, הדרך עוד נמשכת ועוד יהיו הרבה שיתופי פעולה, אני מניחה. אני רוצה לספר סיפור. עמותת יסודות, שזאת אני והצוות שלי המופלא, פועלת רבות בשיח החינוכי, ששוקי הזכיר, חינוכי אזרחי. אנחנו מנסים להפגיש את שפת בית המדרש עם שפת האזרחות, עם שפת המדינה, את סולמות הערכים התוססים מאוד, גם סולם הערכים היהודי, גם סולם הערכים האוניברסלי. אנחנו מנסים לייצר לשדה החינוך ארגז כלים פדגוגי, מקצועי, שיאפשר לאנשי חינוך לנהל שיח מורכב לכתחילה, שאנחנו מזמינים אותו לתוך הכיתה, ושיתברר בשפה יהודית ודמוקרטית, ומתוך זהות רגועה של דוברי השיח הזה, בין אם זה אנשי החינוך ובין אם זה התלמידים. אנחנו מוצאים שהמשימה גדולה מאוד מאוד, ויש לנו עוד עבודה, וזה עיקר עמלנו. במסגרת זאת, אנחנו כל הזמן מחפשים שיתופי פעולה, גם עם ארגונים שלא חושבים כמונו, אולי בעיקר עם ארגונים שלא חושבים כמונו, ואנחנו מזמינים תפיסות עולם שונות להתכנס יחד לאותו מרחב ולנהל את השיח המורכב הזה. אנחנו גם מזמינים את זה לאנשי החינוך, אוקיי? אחרי שאנחנו כינסנו אנשים שלא חושבים אותו דבר, אנחנו מביאים אותם אל עולם החינוך ועושים עם זה את העבודה. לפני 3 שנים יצאנו בשיתוף פעולה עם המכון הישראלי לדמוקרטיה, ששוקי היה הנציג הבולט שלו, זה היה שיתוף פעולה ששוקי הגה בעצם יחד איתי, והקמנו קורס אקדמאי מקוון, שמיועד גם לסטודנטים, במכללת הרצוג עברו אותו כמה וכמה פעמים, גם באוניברסיטה העברית בקורסים מסוימים הגענו עד לשם, ולמורים, מורי אזרחות ואנשי החינוך באופן כללי. הקורס הזה לקח את הסוגיה של פרסיה ישראלית, וניהל דיון בין אנשים שלא חושבים אותו דבר, והזמנו לדיון הזה דוברים מישיבת הר עציון, מישיבות אחרות, מהמכון הישראלי לדמוקרטיה, מאנשי יסודות. ישבו שם הרב יעקב מדן ופרופסור רות גביזון ופרופסור קרמניצר ופרופסור ידידיה שטרן ודוקטור שלמה פישר והרב ברנדס ופרופסור תמר הרמן, באמת רשימה יפה מאוד, הרב אריאל בראלי ויאיר שלג. היה שם באמת חוויה בשבילי מרוממת, בשביל אחרים סוערת, של דיון על סוגיות ליבה שהחברה הישראלית לא רגועה בהם. בשביל לצלם את השיחות האלה, ארגנתי לנו את חדר אמסטרדם בישיבת הר עציון. מי שלא מכיר, חדר אמסטרדם הוא חדר מופלא בעיניי, שכל קירותיו מכוסים בספרים מלאי הוד והדר. אוקיי? זה גמרות עתיקות של מאות שנים, זה ספרי קהילה. יש שם אווירה של עומק, של קשר, פנקסי קהילות, הקדשים, הכל יושב שם על הקירות. זה באמת חדר מאוד מאוד כבד ממסורת ומידע מצטבר. ואני חשבתי זה מאוד מתאים. וארגנתי את החדר הזה, ובמשך יום שלם, שלמתבונן מבחוץ זה יום צילומים, הקמנו אולפן בחדר אמסטרדם, ונכנסו ויצאו הדוברים, וצולמו, והיה שם הרבה הרבה כבוד והרבה השראה ונאמנות. אני חייבת לומר שהייתה תחושת נאמנות לאווירה של המקום ולדרך שלנו, כל אחד והדרך שלו כמובן. ונגמר היום הזה, היינו כולנו נורא מותשים, וככה הרגשנו שהשגנו איזשהו הישג, ויצאנו החוצה אל הספרייה, ומסתבר שהיה אקשן, ובספרייה עמדו מספר אנשים שחיכו לנו בחוץ והם לא היו מרוצים. מה זאת אומרת שצילמתם בתוך חדר אמסטרדם את הדבר הזה? מי הופך את חדר אמסטרדם לא לאולפן צילומים ולא לדיון כזה של אזרחות, ונכנסו לפה אנשים שאינם יראי שמיים, והיה באמת, מי שעמד שם מולנו, אני לא נעים לומר, אבל היה כעס אפילו בדיבור שלו. איך יכול להיות? חיללתם את הקודש. אני קצת מכירה את הדינמיקה הזאת, כי כל הזמן אני עושה משהו מסוג זה. אז התכווצתי לי קצת וניסיתי לחפש מילים, והרב יהודה עמד לידי והוא אמר, מה הבעיה? לא הייתה פה שום בעיה, למדנו תורה. ופתר את הכל. אז הרב יהודה לומד תורה ובונה חברה, ואני אישית לקחת את המשפט הזה שמה שקורה פה, קורית כאן תורה, ולכן זה גם מתאים שזה קורה אפילו בבית הכנסת פה, למרות שלא תכננתי את המרחב הזה הספציפי. הבשורה של ספר זה וקודמו זה ההליכה
אל מול הניכור התודעתי והניכור השפתי שנמצא בשיח הציבורי, כל פעם שמתקרבים למרחבי שיח מסוג זה. אנחנו מוצאים כל פעם מישהו שעומד בחרדה, מישהו זה יכול להיות גם אנחנו עצמנו בתוך ליבנו פנימה, שעומד בחרדה ואומר גזורו, תפרידו, להתרחק. יש את המרחב האוניברסלי, יש את מרחב בית המדרש, יש את המרחב האזרחי ויש את היהדות, יש את הדמוקרטיה ויש את היהדות, גזורו. והספרים האלה לא מוותרים. והספר הזה הספציפי שיצא דורש תורה ומביא אותה אל מרחב השפה האזרחית, החברתית, הישראלית של מדינה שמבססת את עצמה כיהודית וכדמוקרטית. נמצא כאן הרב אבי גיסר, הזמנו אותו לעסוק בשאלה של חינוך לדמוקרטיה ולזכויות אזרח בישראל. וכשאנחנו ניגשים, אנחנו, הכוונה שלי אנשי החינוך, ניגשים בכל פעם לעסוק בסוגיות שהחברה הישראלית מזמינה לנו חדשות לבקרים, אנחנו נתקלים בכמה אתגרים, אניח פה שניים ואבקש מהרב אבי לענות להם. האתגר הראשון זה אותו ניכור שפתי וערכי, כל פעם מול המציאות האזרחית וסערותיה. העולם החינוכי בחמד, אבל לא רק בחמד, אני מכירה את העולם החינוכי על כל מרחביו, העולם החינוכי אינו יודע לדבר בשפה אזרחית שאיננה מנוכרת לזהות. שהשפה האוניברסלית תמיד תמיד נעמדת אל מול זו הפרטיקולרית ומחייבת אותנו לבחור. יש כל הזמן את שאלת הנאמנות, למי אתה נאמן במרכיבי הזהות שלך וכדאי שתבחור נכון. תבחר נכון. אז הסוגיה הראשונה זה סוגיית הניכור השפתי והערכי והזהות החרדה, נגדיר את זה כך. הסוגיה השנייה, המונח חינוך לערכים, שנכנס לחיינו לפני כ-20 שנה, אמרו שיש מקצועות כמו היסטוריה ואזרחות שהם נועדו להיות מקצועות ערכיים ולחנך לערכים, ומיד נכנסו כולם ללחץ, חינוך לערכים, איזה ערכים, ובעצם זה תמיד מלווה בחשדנות. זכויות אדם ואזרח הן זכויות שנתפסות זרות לעולם בית המדרש, כמו שאמרנו. המוסר האוניברסלי נתפס כמאיים על נאמנות לאומית. איך אנשי ונשות חינוך ידעו לבנות זהות מתוכללת, רגועה, יהודית ודמוקרטית, כי זה מה שבנינו פה, אל מול הסוגיות הסוערות תמידית של החברה האזרחית, הישראלית ואפילו העולמית. אז שתי שאלות גדולות בזמן קצר. אני מזמינה את הרב אבי גיסר, רב היישוב עופרה ויו"ר מועצת חמד, לתת את תשובותיו על שאלות אלה. בבקשה.